מי שעבר על עיתוני סוף השבוע בחודש האחרון לא יכול היה לחמוק ממודעות הענק שמזהירות את הציבור מפני הקרן החדשה לישראל, אשר מקדמת על פי המודעות המשך רכישה של גז ממצרים להפקת אנרגיה בישראל במקום לעודד שימוש במשאבי הגז שנמצאו לאחרונה מול חופי ישראל. זו אינה הפעם הראשונה, וכנראה לא האחרונה, שארגוני החברה האזרחית מותקפים על ידי גורמים ימניים. נמצאת עמנו במשרדה בירושלים רחל ליאל, מנכ"לית הקרן החדשה לישראל. שלום רחל. שלום אסמה. רחל, אני רוצה להאמין שרוב הצופות והצופים מכירים במידה כזו או אחרת את הקרן החדשה לישראל. אבל בכל אופן, לטובת אלו שאולי לא, ספרי לנו ממש בקצרה על הקרן. בשמחה. הקרן הוקמה לפני 32 שנים כשותפות בין יהדות הפרוגרסיבית בארצות הברית לבין ישראלים, כל הישראלים, יהודים וערבים, במטרה לחזק את הדמוקרטיה בישראל. תחשבי שחשבו על זה כבר אז וכמה זה רלוונטי היום. וזאת עושים באמצעות חיזוק ארגוני חברה אזרחית שפועלים למען שוויון, למען צדק חברתי, למען פלורליזם, באמצעות מענקים ובאמצעות שתיל, הזרוע של הקרן בשטח. הצלחנו במשך שנים, לדעתי, להקים קדר נפלא של ארגונים לשינוי חברתי בישראל. רחל, אני רוצה שנראה יחד קטע מתוך סרטון שמצאנו באתר שנקרא Only Israel, שכנראה שייך לפורום למען ארץ ישראל, המציג את סוגיית הגז מהזווית של אלו שתוקפים אתכם. אבל עדיין, אני רוצה למכור לך גז מיוחד. גז מיוחד? גז ערבי. למה גז ערבי? כי הוא זול. אתה מוכן למכור לי גז ערבי בזול? כן, בשקל אחד. גז ערבי בשקל אחד? כן. למה רק שקל אחד? הקרן החדשה. מה? הקרן החדשה דאגו שגז ערבי יישאר זול, אבל הם נלחמו כדי להעלות את המיסים על גז כחול לבן. הקרן החדשה? למה ש? כי הם נגד סתימת פיות. הם בעד דמוקרטיה, אבל אם תדבר נגדם, יעשו עליך תחקיר בארץ. הארץ? מה זה הארץ? לא חשוב. אתה רוצה גז בשקל או לא? תפסיק לשאול שאלות. הקרן החדשה דואגים לנו. הם למשל דאגו לדוח גולדסטון כשמאשים את צהל בפישי מלחמה. אז עכשיו הם דואגים לגז ערבי בזול. מרוב דאגה, הם אפילו דאגו שבוועדה שהעלתה את המיסים של הגז ישראלי, יהיה יושב ראש אשתו מהקרן החדשה שתשגיח עליו שמקבל החלטות נכונות. אתה צודק, אתה צודק. מאחורי הסרטון וקמפיין המודעות עומדת הטענה שתאגידי איתור הנפט והגז משלמים כבר 12.5% תמלוגים למדינה על הכנסותיהם, ואילו אתם, יחד עם הארגונים החברתיים והסביבתיים, מפעילים לחץ על הוועדה שיזם שר האוצר לבחינה מחודשת של גובה התמלוגים, כדי שעלה את המס בצורה משמעותית. האם את רוצה להגיב על הטענות הללו? אנחנו גאים להודות שאנחנו בין אלה, יחד עם שר האוצר, יחד עם חברי כנסת, יחד עם אנשי ציבור, שחושבים שעל המדינה לקבל חלק יותר גדול מהתמלוגים, כדי שהחלק הזה יחזור אל הציבור. כל הזמן משומעים בישראל אין תקציבים לחינוך ולרווחה ולבריאות. ואילו כאן מדובר על סכומי עתק, 300 מיליארד דולר, זה סכומים דמיוניים, שיש בהם גם כדי לפצות יפה את בעלי ההון וגם כדי לעשות מהפכה בחברה. אז מדוע שלא נדרוש חלוקה אחרת? קבוצה של כ-20 ארגוני חברה וסביבה העבירה נייר עמדה לוועדת שישינסקי, שבוחנת על פי בקשת שר האוצר את מדיניות התמלוגים בנושא משאבי נפט וגז טבעי בישראל. נייר העמדה רוכז על ידי שתיל, ארגון מיסודה של הקרן החדשה לישראל. האם ארגונים העוסקים בצדק ובערכים של הגינות ויושרה ראוי שיעודדו את המדינה לשנות חוקים הקובעים את גובה התמלוגים עליהם הסתמכו אותן חברות לאיתור גז ונפט? הפנינו את השאלה הזו לפרופסור דני רבינוביץ', יושב ראש האגודה לצדק סביבתי, במסגרת ראיון שערכנו עמו לפני זמן מה. אם אני היום משלם 20% מס הכנסה, והמדינה מחליטה שהיא מעלה את המס הכנסה ל-25%. אני יכול לבוא אליה בטענות ולהגיד, רגע, אני השקעתי הרבה שנים בהכשרה מקצועית, הלכתי לאוניברסיטה, למדתי מקצוע, עבדתי במשכורת של מתחיל הרבה שנים, עכשיו הגעתי למצב שאני מרוויח הרבה כסף, פתאום משנים לי את החוקים ולוקחים ממני יותר מס הכנסה. בוודאי שזה מה שיקרה. זה התפקיד של המדינה. היא שוקלת שיקולים כאלה ואחרים, את הצרכים שלה, את הצרכים של כלל הציבור, ולפי זה מחליטה החלטות שחלק מהם גם קשור לשינוי החוקים לגבי מס הכנסה בדוגמה שהבאתי. זה בדיוק מה שקורה בנושא הגז. זה התפקיד של המדינה לשקול את השיקולים של כלל הציבור ולהחליט מפעם לפעם אם תמלוגים במקרה הזה של חברות הגז, זאת אומרת המס שהחברות משלמות על שימוש במשאב שהוא של כל הציבור יעלה או ירד.
ואני חושב שנכון עושה המדינה שהיא שוקלת עכשיו העלאה משמעותית בתמלוגים של הגז, מפני שהתמלוגים שמשלמים על גז ועל נפט בישראל עד היום הם נמוכים משמעותית מה שבמקומות אחרים בעולם. רחל, אני רוצה לבדוק איתך, למה נתפלים אליכם בעצם? הרי לא מזמן היינו עדים למתקפה של תנועת אם תרצו סביב דוח גולדסטון ועכשיו בעניין הגז. ברשותך אסמה, אני רוצה להתייחס טיפה גם לדברים שאמר פרופסור רבינוביץ', אני מסכימה איתם לחלוטין. אני חושבת שבמדינה דמוקרטית זכותו של הציבור באמצעות ארגוני חברה אזרחית לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להבין מדוע נקבעו התמלוגים כפי שנקבעו, והאם אין דרך שהפיצוי לציבור יהיה גדול יותר. ואני חושבת שזו דרישה לגיטימית, וועדת שישינסקי היא ועדה מקצועית, שהיא תבדוק את זה. אני חושבת שההתקפה על הדבר הזה כאילו לא לגיטימי, היא התקפה בלתי דמוקרטית. וזה מביא אותי בדיוק לשאלה ששאלת. הבנו שהקרן החדשה זה בעצם, נגיד ככה, גורם מסמל למשהו הרבה יותר גדול. וזוהי המתקפה על הדמוקרטיה בישראל, על המחנה הדמוקרטי בישראל. ואם מישהו חשב אחרת, הנה באה תיאוריית המדרון החלקלק והוכיחה את עצמה בצורה פשוט מופלאה. התחילו בלהתקיף את הקרן החדשה, וארגוני זכויות אדם, וארגוני שלום, וארגונים ערביים. מה לא אמרו? אנחנו לא פטריוטים, ואנחנו אוהבים ערבים וכו' וכו'. משם, תשימי לב, קפצו להאשמה של ארגוני סביבה, וארגונים סביבתיים וארגונים חברתיים על נושא הגז, כבר סוג אחר של ארגונים לגמרי, גם להם מנסים לסתום את הפעים הם אומרים. והתקפה האחרונה על אוניברסיטת בן גוריון ועל המחלקות לסוציולוגיה ומדע המדינה באוניברסיטאות, יש פה מלחמה בין שתי השקפות עולם, זו מלחמה אידיאולוגית. והקרן החדשה נתפסת כבחזית, כזו שאכן עוזרת למגוון רחב של ארגונים, בין אם זה ארגוני זכויות אדם, בין אם זה ארגונים פלסטינים ישראלים, בין זה עם ארגוני פלורליזם חברתיים, לכולם אנחנו גאים לעזור, ואולי בגלל זה אנחנו מוקד המתקפה. נראה שהתגובה שלכם הפעם שונה לחלוטין מהתגובה הקודמת למתקפה של אם תרצו בעניין דוח גולדסטון. כך למשל במודעה שפרסמתם בעמוד הראשי בהארץ, אתם מודים באשמה. מודים שאתם לוקחים חלק במאבק למען העלאת התמלוגים על הגז הטבעי שנמצא בימה של ישראל, שאתם דואגים לרווחה ולא לסכומים הדמיוניים שיזרמו גם כך לכיסם של בעלי ההון ועוד. ולו אז במתקפה סביב האשמות לקשר שלכם לדוח גולדסטון, לא ממש הודיתם שאתם בעד לחשוף פשעי מלחמה. זכור לי שיותר התנצלתם וניסיתם להפריך את האשמות. זו אסטרטגיה שונה לחלוטין. מה השתנה בעצם? אני לא חושבת שאלו אסטרטגיות שונות לחלוטין. אני חושבת שמדובר בקמפיינים שאומנם משותף להם המאבק נגד הדמוקרטיה והניסיון לסתום את הפה, אבל הם שונים. הקרן החדשה לישראל לא הייתה לה עמדה לגבי דוח גולדסטון. הקרן החדשה לישראל הייתה לה עמדה לתמוך בארגונים שדורשים ועדת חקירה חיצונית, ממלכתית וכולי. ואני חושבת שמכאן לא תמיד הקרן והארגונים אומרים אותו דבר, למרות שאנחנו תומכים לא רק בזכותם להגיד את זה, אלא גם להיאבק על זה. אז זה לגבי דוח גולדסטון. כאן זה מאבק מסוג אחר. פה הייתה עמדה די ברורה של קבוצה של ארגונים שהקרן החדשה סייעה להם באמצעות שתיל, ואנחנו אמרנו, אכן כך, אנחנו יחד עם גורמים רבים אחרים בעד הבחינה של נושא התמלוגים כדי שהציבור יקבל יותר. בשני המאבקים גם יחד, הקרן החדשה עומדת מאוד מאוד חזק על הזכות של החברה הדמוקרטית בישראל להתבטא, על הניסיון כנגד השתיקה, השתקה, סתימת פיות. זה קו שמאפיין את שני המאבקים. אני לגמרי לא חושבת שהמאבק על הדמוקרטיה בישראל תם. אני חושבת שצפויה לנו שנה לא קלה לפנינו. רחל, אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ואני מאחלת לכם הצלחה במאבק הזה, שהוא חשוב לחברה האזרחית באופן כללי. תודה רבה. אז מה אני רוצה בהזדמנות זאת? להגיד תודה גם לטלוויזיה החברתית, מפעל שהוא מאוד מאוד חשוב בעינינו, ולהגיד שנה טובה ורמדאן כרים לכל אחינו היהודים והמוסלמים. תודה רבה. שנה טובה ורמדאן כרים. את הרעיון המלא שצילמנו עם פרופסור דני רבינוביץ' ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית ובדף הפייסבוק שלנו. ביוצאים לשנות נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות
לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. מזה כעשור שלא מתאפשר לישראלים ולפלסטינים, שני העמים החולקים את הארץ, לקיים ביניהם מפגש. סיורים שוברי חומות של ויזית פלסטיין מאפשרים לשבור את החומות המנטליות, את הניכור והזרות שהתפתחו על רקע הריחוק הפיזי הכפוי, ומבקשים ליצור מפגש בלתי אמצעי בין ישראלים ופלסטינים. הסיורים מתקיימים באזורים הכי פחות מתוירים על ידי ישראלים בשנים האחרונות, שטחי A, שטחים בשליטה אזרחית וביטחונית של הרשות הפלסטינית. הכניסה לשטחי A מותנית באישור צה"ל ונעשית בתיאום עם הגורמים המתאימים ברשות הפלסטינית, על כן ההרשמה תיסגר שבוע לפני מועד הסיור. סיור, סיפור וסעודת חג בג'יסר א-זרקא. זו השנה השנייה שסיורי הרמדאן מתקיימים בג'יסר א-זרקא, יישוב ערבי השוכן צפונית לקיסריה על חוף הכרמל. הסיור הוא שיתוף פעולה בין רשויות וארגונים יהודים וערביים בהובלת המועצה המקומית, והוא חלק מתוצאות פעילות עמותת סיכוי לקידום שיתוף מוניציפלי באזור חוף הכרמל. במסגרת הפעילות מקדמת עמותת סיכוי מסגרות קבע לפיתוח תיירות אזורית הכוללת גם את היישובים הערביים בחוף הכרמל, אשר עד כה לא נמצאים על מפת התיירות באזור. הסיור הקרוב יתקיים ביום שישי, 3 בספטמבר, ב-5 בערב וימשך כשעתיים. בתום הסיור תתקיים סעודת איפטר באווירה ביתית. פרטים והרשמה באתר עמותת סיכוי. אירוע חגיגת שנה להקמת אחותי, חנות סחר הוגן. חנות הסחר ההוגן כנראה הראשונה והיחידה בישראל. שיטת הסחר ההוגן שמה דגש על היצרנים, זכויותיהם, הסביבה ושמירה עליה. עקרונות הסחר ההוגן כוללים יצירת הזדמנויות ליצרנים מעוטי יכולת כלכלית, סחר הוגן, יצירת עצמאות אצל היצרנים, תנאי עבודה, הולמים, שוויון מגדרי ושמירה על הסביבה. באירוע לציון שנה לחנות יהיו מסיבת רחוב, יריד אוכל של יצרניות סחר הוגן ומחירה של מתנות ומוצרים לראש השנה. השתתפו בו נציגי 16 הארגונים החברתיים השותפים לאחותי חנות סחר הוגן. ביום ראשון, 5 בספטמבר, בשעה 18:00 בערב, ברחבת החנות, שלמה המלך 4, תל אביב.